אלפי חיילים צעדו הבוקר בשבילים בטבע מצפון ועד דרום בפרויקט לגיבוש הצבא. בשמורת הטבע גמלה ברמת הגולן פגשנו לרעיון בלעדי את מפקד פיקוד הצפון אלוף אורי גורדין, שצעד לצד חייליו בסדיר ובמילואים, שבועיים בלבד אחרי מטחי הרקטות שנורו מסוריה ולבנון. המשימה שלנו בפיקוד הצפון הוא לשמור על העורף שקט. אנחנו מנסים ככל האפשר לשמור את המתח בצד השני של הגבול, ושבעורף יוכלו לטייל בכל האזורים, ואני שמח שכך זה גם בשבוע הזה ובשבוע הבא, שהם שבועות מאוד משמעותיים למדינת ישראל. אנחנו שומרים על מוכנות כל הזמן. בפרויקט צועדים בשבילי צהל ליום העצמאות ה-75, בצבא פועלים לאחד את השורות. בימים של משבר שקרה את החברה הישראלית סביב הרפורמה המשפטית, ומחאה שהגיעה לתוך מערך המילואים. אני בטוח שלכל אזרח, וגם חיילים עם אזרחים, גם אם במילואים וגם אם בסדיר, יש עמדה ודעה באשר למחלוקות הקיימות, אבל בצבא אנחנו משאירים את המחלוקות האלה בחוץ. אני חושב שזה דבר שייחד את צהל לאורך כל השנים, וגם עכשיו, וכל מקום שבו אנחנו רואים פעילות ביחד של הצוותים, של החיילים למול המשימה, זה מאחד אותנו, מאגד אותנו ביחד למול המשימה של ההגנה על מדינת ישראל. יש קולות, יש ניסיון להשתמש בשם של הצבא, ומצד שני, אני רואה בפיקוד שלי, במרחב שבו אנחנו פועלים, אני רואה אחדות משימה ואחדות מטרה מאוד מאוד גדולים. המשבר הזה, כך טוענים גורמי ביטחון, נתפס על ידי אויבינו כנקודת חולשה שעמדה למבחן בסבב האחרון. אויבים שלנו לא צריכים תירוץ כדי לנסות ולהכניס בקיעים ולראות על העורף. ומצד שני, ככל שהאווירה כולה יותר מתוחה במובן של האווירה שנוצרת במדינה כולה, אירועים שהם היו, עלו גם למול מה שקרה בהר הבית ולמול מה שקורה באיו"ש, אז אנחנו רואים שיש יותר ויותר רצון של גורמי התנגדות בכל הזירה לייצר את ההתנגדות הזו, וזה עדיין צריך אותנו לעמוד באותה משימה שהיא משימת ההגנה. בימים הקרובים צפוי לעבור בכנסת חוק הגיוס החדש, ולצידו גם פטור גורף לתלמידי ישיבות, כנראה מגיל 23, שיעמיד בספק את מודל צבא העם שקיים עשרות שנים. צבא העם הוכיח את עצמו 75 שנים, ובעיניי צריך להמשיך להוכיח את עצמו גם ב-75 שנים הבאות. גם הרמטכ"ל הרצי הלוי צעד הבוקר לצד חייליו סמוך ללטרון, וביקש להעביר מסר של אחדות. מודל צבא העם הוכיח מעל לכל ספק כבר 75 שנה. כי אין ואסור שיהיה לו תחליף. ילבש מדים ונותיר את כל המחלוקות מחוץ לצהל. בשבוע הבא התקיימו טקסי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ברחבי הארץ. פגיעה בכבוד הנופלים מטרידה מאוד את מפקד פיקוד הצפון. אני מתכוון ביום הזה, כמו בכל יום זיכרון, לעבור בין המשפחות השכולות ולהיפגש איתם ולחבק אותם. ואני ממש מצפה מכל עם ישראל שזה מה שיעשה ביום הזה. אני חושב שהמחלוקת צריכה להישאר מחוץ לצבא, ובוודאי צריכה להישאר מחוץ לשכול. הימים האלה הם ימים קדושים, הם ימים שבהם אנחנו מתחברים לזיכרון של החברים שלנו, של המשפחות שלנו, של בני המשפחה שנפלו. הטבע הירוק והשקט ששורר ברמת הגולן עלולים להטעות. כאן בפיקוד הצפון לא מתבלבלים, ולמרות כמה שעות פסטורליות בבוקר, כבר נערכים לאפשרות של הסלמה ממש בקרוב.